בחר בחרות, אני כבר עברתי את השלבים האלה, אני אראה את השלב הסופי. עכשיו, אם אני אחראית על הסוג החזרים סיום, למה לא אומרים? פורקס! כל חוזר מגיע הזדמנות שנייה. הנה צ'אק, איזה חתיך הוא, אומייגאד! בואו נראה על צ'אק. לייזר! בגלל שצ'אק חסים ללייזר. איך עברתי את זה בפעם הקודמת? הפעם שלפניה, ואיך עברתי את זה. אני לא זוכר איך עברתי את זה, באמת. חיים! באמת, איך אני עברתי את זה בפעם הקודמת? את זה אני זוכר שאיתו פגעתי ככה. היי, צ'אק! זה לא נחמד. צפן. הרגתי אותו. אני אגמור שפשוט הרי אני חייתי לעשות איזשהו לייזר קטן אני שיקח אותו ואז שיקח שלו הייתי מחגיות אז כן, פשוט רואים בגעתי וכן, הוא הייתי איזה להתפוצץ והחגיקות קקה דודו איזור מיינינג חה אלה, חזיר חדש! מה הכוח שלו באמת? לא ראיתי. אוקיי, כמה, הכוח שלה, אני רוצה זה. אלה, חגיגות! אלה, גם הם, אני יודע מה הם עושים. נראה לי הם עושים לייזר רגיל, לא? כן, הם משקרים עושים... הם עושים כמה לייזר. ומה הוא עושה? זה מנהל. לא ראיתי מה הם עושים. אוקיי. ומה הוא עושה? גם לא ראיתי. קניתי אותו פשוט. אוקיי, אני מתפצל לכמה חלקים. וואו! יש לך ברגיל. הלאה, וזה גם הרגעות באפל, רק בהרבה יותר מוגזם. ואחד השני הבא טוב לא יזורים פי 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 איזה כל זה אוו יא איזה חינגות אוו יא אוו יא באמי אוו יא אוו, אוו, יא. אוו, אוו, יא, באמת, אוו, אוו, יא. השאלה היא שזה השאלה שלו רנדומה, זה מה שאני אוו, יא, באמת, אוו, אוו, אוו. עכשיו הוא, אוו, יא, באמת, אוו, אוו, יא. שזה לעשות את היחד השנה הבאה, אוו, יא, באמת, אוו, יא. אוקיי, בואו נראה לך איזה מטורפות אצל החזקים אבל תגידו, אוקיי, אצל האנגרי בירדס או, אצל האנגרי בירדס הוא יהיה בהרבה יותר מזל ואחד הסצנה הבאה ואחד הסצנה הבאה ברקו בואו נעשה איתו ואחד שנה הבאה נחפק חגיגות מטורפות עכשיו תראו מה הוא עושה כזיים
כי הוא פשוט מסתגר לכל מקום. עם החרב המדלוקה הזאת. זה מה שאני מבין. איזה חגיגות, וחל השנה הבאה. כן. אבל אתה היית סקור שלי. בואו נראה אם אני אקבל עוד יותר כוכבים, כי אני לא תקבל. יש סקור. וכן, זה הסרטון, כמו שאתם רואים כאן. איזה החזור שהשתמשנו בו, איזה יופי. עכשיו חייג אותה אנגרי בירדס. אתם מוכנים ילדים? אלא בטוח, אני צריך את המקרה. חיכו לסחק.